נציב יום, יפית בת שושנה, בשורות טובות ורפואה שלמה, אמן. בהמשך לדרשה של אתמול בבוקר ולדרשה אתמול בערב בסעודת ראש חודש, ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. אמרנו אצילי בני ישראל זה נדב ואביהו והזקנים שהיו חייבים מיתה, והשם לא רצה לערבב את שמחתם, שמחת התורה של ישראל, ודחה להם את העונש. מה כתוב שם? ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. יש הרבה פירושים מה זה ויאכלו וישתו. האם אכלו ממש? האם נחשב כאילו אכלו בפניו של הקדוש ברוך הוא? הרבה פירושים. אבל מכל מקום היה פה בחינה של חטא, שבשעה שהם חוזים בדרך נבואה את האלוהים וזוכים להקביל פני שכינה, נחשב להם ויאכלו וישתו. כאילו בין הרוחניות יש פה גשמיות, כאילו אפרוריות. על הפסוק הזה אנחנו מבארים. אמרו חכמים זכרונם לברכה באבות ג', כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. לא כמו שאנו מורגלים ללמוד שהתנא מדבר כאן אודות מה התכלית, האם יראה או חוכמה, אלא כפשוטו. התנא אומר שיראה קודמת לחוכמה. לעולם היראה צריכה להיות קודמת לחוכמה. צריך שאדם יהיה ירא שמיים לפני התעסקותו בתורה. כל משהו חוכמה צריך שתקדים ליראה. עד שאין כלל מקום של חוכמה לבד. כי בכל רגע שמוסיף חוכמה צריך להקדים ליראה. בכל מה שמוסיף עוד חוכמה צריך להוסיף עוד יראה. חוכמה בלא יראה אינה רשאית להיות כלל. שחוכמה בלא יראה אינה ולא כלום. אז אם אדם ילמד את חוכמת התורה ואין לו יראה, לא למד כלום. היא עוד תעמוד לו לרועץ וידונו אותו לפי כמה שלמד יותר. כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אין קיום לחוכמה בלא יראה. אין. זה אומר התנא מפורש. וכל שחוכמתו קודמת ליראתו, אין חוכמתו מתקיימת. אין קיום לזה. סוד נפלא אנחנו רואים, הרי כל הברייתא של רבי פנחס בן יאיר מתעסקת בעניין טיהור וזיכוך. תורה מביאה עד טהרה שהיא תכלית הזיכוך. רבי מאיר אומר, זריזות מביאה לידי נקיות, נקיות מביאה לידי טהרה. תכלית הזיכוך, שלא יהיה אפילו אבק כלשהו הכל צריך להיות מזוכח. ואנחנו רואים דבר מבהיל, שחוכמה עליונה, לא חוכמה של לימוד התלמוד רק, חוכמה עליונה בעליונים, במושכלות, ברוחניות, חוכמה עליונה גם במצבים הכי גבוהים שלה, עדיין זה לא בסוד הטהרה. עדיין זה לא בסוד הטהרה.
עדיין אפשר להתקבל בה איזה זיכוך, עדיין צריך לזכך לפעמים. והנה מצינו את הטענה הזו בפסוק שלמדנו. ויחזו את האלוהים ויוכלו וישתו. מה יכול להיות שם? מה יכול להיות שם שצריך זיכוך? הרי אי אפשר לומר אחרת, אלא שנהנו מזיו השכינה. ויחזו את האלוהים, נהנו מזיו השכינה. ועל זה כתוב שהיה פה חטא, ויוכלו וישתו. כאילו אכלו וכאילו שתו. כאילו דבר גשמי, היה פה עדיין מקום לזכך, למרות שמגיעו בחוכמה לגבהים שאנחנו לא מבינים בהם, דרגת נבואה, וגם שם עם כל החוכמה, עדיין זה לא אומר שהכל מזוכח. ולפי זה צריך עדיין היה זיכוך. ובאמת זוהי פליאה גדולה, איך אפשר להתערב בחוכמה דבר לא מזוכח? חוכמה היא מציאות של אור. מה זה חוכמה? אור השכל שופע על האדם. בזכות זה הוא קונה חוכמה. זה דבר רוחני גמור, חוכמה. חוכמה ממציאות של אור. איך מגיע חושך במקום של אור? חוכמה, מציאותה בעצמיותה, זה צח ומצוחצח. ועוד יותר של נדב ואביהו, שהגיעו עד מדרגה של נבואה, ונקראו אצילי ישראל. ועליהם נאמר, בקרובי אקדש, שהם היו יותר במעלה ממשה ואהרון. איך זה אפשר להתאחז? איך נאחז שם איזה דבר מה? איך אפשר להגיד עליהם שבשעה ויחזו, כאילו אכלו ושתו? אלא כך סודו של דבר, שגם במצבם עדיין ייתכן שחוכמה שלהם לא טהורה לגמרי. אפשר עוד להיאחז בה אי זיכוך קל, מויחזו את האלוהים, יתהווה כאילו אכלו, כאילו שתו. והרי זה מבהיל מאוד. זאת אומרת, ההפך מהדרגה הגבוהה, כאילו הפחיתות של הפחיתות. לפי הרמב"ן, הם אכלו שם קודשים, שלמים, הם אכלו שם כמו שצריך, הוא לא טוען עליהם שום טענה, שהם עשו הכל. אז אלה שמסבירים לפי הרמב"ן, אז מה יוצא שהם חטאו? אומר שבדרגה שלהם, הם לא היו צריכים אפילו גם לאכול, אפילו שלמים, הם לא היו צריכים. אפילו למאן דאמר שהם אכלו והיו צריכים לאכול, בדרגה שלהם, ברמה שלהם, הם לא היו נזקקים לזה. ידוע מה שסיפרו חכמים זיכרונם לברכה בירושלמי חגיגה בית א', על מעשה דאחר, אל אישה אחר, שכל הקלקול יצא מפני מחשבה בלתי מזוככת של אביו בשעת הברית מילה שלו, שהקדיש את הילד הזה לשמיים בכוונה בלתי רצויה. הוא ראה חכמים עוסקים בתורה באש מלהטת סביבם, ואמר, מה, אם זה כוחה של התורה, אני תורם, מקדיש את הילד הזה לתורה. אז מה הייתה הכוונה שלו? עניין של כבוד, לא עניין של לשמה, של ללמוד תורה לשמה. ולמדנו כבר שמחשבות ומעשים של ההורים, זה משליך על הצאצאים עד סוף הדורות גם. אז המחשבה של האבא, שהייתה בלתי טהורה בשעת הברית, השפיעה על הילד עד שיצא לתרבות רעה. כל תורתו של אלישע בן אבויה הייתה בלתי טהורה. והיא יכולה לקבל עדיין אי זיכוך.
והרי אמרו חכמים זיכרונם לברכה, אבל באומות העולם קם ומנו בלעם. כתוב ולא קם כמשה בישראל. לא קם נביא עוד כמשה בישראל. אבל באומות העולם קם ומנו מיהו בלעם. אז בלעם יש אומרים שקול כמשה ואף במשהו יותר. נו, ואם הוא הגיע לשיא כזה כמו משה רבנו, ואחרי כל זה היה מה שהיה, כן? בעל את אתונו, ועשה מעשים שלו עשו, והיה בו שלוש מידות גרועות ופסולות. אז רואים שאדם יכול להגיע לחוכמה הכי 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 במדרגות של משה רבנו, להישאר בהמו של הבהמו, גרוע מן הבהמו. זאת אומרת, חוכמה זה לא ראיה שאם אתה חכם, אז אתה טהור, ושאתה לא צריך זיכוך. לומדים מזה סוד גדול מאוד, עד כמה יכולה להיות חוכמה בלתי טהורה, ועד כמה אפשר לחוכמה גם במדרגה יותר גבוהה לקבל עדיין אפרורית ואבק. זה במדרגות של נדב ואביהו שויחזו את האלוהים ונחשב שאכלו ושתו. לעומת זאת, אנחנו מוצאים את סוד הטהרה איפה היא. דוד המלך עליו השלום מונה בפסוק את מעלות התורה. תורת אדוני תמימה, משיבת נפש. עדות אדוני נאמנה, מחכימת פתי. פיקודי השם ישרים, מסמכי לב. מצוות אדוני ברא, מאירת עיניים. וכן הלאה. כל הפסוקים. בכל חלק של תורה יש לו את המעלות המיוחדות לו. אנחנו לא יודעים מה זה תמימה. תורת השם תמימה, משיבת נפש. עדות השם נאמנה, מחכימת פתי. אנחנו לא יודעים מה זה תמימה, נאמנה, ישרים, פיקודי השם ישרים. אבל הכתוב מחשב כאן את המעלות של כל עניין ועניין בדרגה הכי גבוהה. אבל בכל אלה שמונה דוד המלך עליו השלום, אין עליהם את השם טהורה. טהורה עדיין אין בכל זה. בכל המעלות ששומעים על התורה, שתורת השם תמימה, ועדות השם נאמנה, ופיקודי השם ישרים, ואחרי כל מה שאתה אומר, על כל מה שאתה אומר על התורה, בכל צדדיה ומעלותיה, עדיין לא שמענו את הלשון טהורה. כי טהרה עדיין צריך בכל זה. ואיכן יסוד הטהרה? יראת אדוני טהורה, עומדת לעד. יראת אדוני, יו, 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 אז הכל תלוי ביראת השם. מה התחלנו? כל שירת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אמרנו, אין חוכמה בלי שתקדם ליראה, אין דבר כזה. אין דבר, וככל שתגדל בחוכמה, צריך להקדים קודם יראה. זאת אומרת, חייב ללמוד מוסר ותקן את המידות, היטב, היטב, היטב. שתהיה מזוכח ממש בשביל ללמוד תורה, אם לא אתה נקרא לא הגון ולא מלמדים אותך תורה. סוד זה של טהרה שאינו נתפס שם בשום אופן, שום אבק ואי זיכוך. זה נקרא טהרה. טהרה פירושו לא נתפס בשום אופן, שום אבק ואי זיכוך. יראה היא טהורה, יראה היא טהורה. האלף של יראה זה מיד טהרה. התחלה, התחלה של יראה, האלף, האלף של יראה, האלף בייס, כמו שאומרים, זה מיד טהרה. נמצא שחוכמה גם באופן היותר גדול שלה, שאתה תגיע למדרגה של נדב ואביהו ביחזו את האלוהים, עדיין אינו בסוד הטהרה. עדיין ישנו איזה מקום להיאחז בה, כאילו אכלו וכאילו שתו. זה כאילו בוא נדבר בשפה שלנו. זה כאילו בן אדם עכשיו נמצא בבית המקדש,
ורואה כהן גדול בעבודתו והכל, הוא אומר, תביא חומוס נגב, בחיית, תפוס לה, תביא לי חומוס נגב. תגיד, אתה נורמלי? אתה עכשיו בדרגה כזאת, אתה מדבר איתי על חומוס. זה, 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 זה המובן. איזה כוך. אבל ביראה, בהאלף שלה, ממש יש מיד טהרה. באופן שאין שום מקום שתתאחז למשהו. בתורה אפשר להיות מציאות של תורה שלא לשמה. תורה אפשר ללמוד לא לשמה. מה לעשות? אבל ביראה שלא לשמה אי אפשר. אין דבר כזה יראה שלא לשמה. או אתה ירא או אתה לא ירא. אין דבר כזה יראה שלא לשמה. אי אפשר להיות בשום אופן. כי יסוד היראה הוא טהרה. טהרה. יראה היא מציאות של טהרה. וטהרה זה יראה. אז איך אפשר שלא לשמה? לא לשמה זה לא טהרה. אז זה נראה. יראת השם טהורה עומדת לעד. יראה הוא המקיים את הכל. רק היראה מקיים את הכל. מפני סוד הטהרה שבה. מפני סוד הטהרה שבה. סוד הטהרה מחלה את הכל. את כל האי זיכוך. כי טהרה אין בזה אי זיכוך. אין בזה חומר, אין עפרוריות, אין מידות גרועות, אין. עכשיו מה נפלא לפי זה? מה שאמרו חכמים זיכרונם ברכה. ורבי חיים מבולוז'ין, זיכרונו לחיי העולם הבא, אומר את זה, מביא את זה, זה שבת למד א', והיה אמונת עיתך, חוסן ישועות, חוכמה בדעת, יראת השם היא אוצרו, זה פסוק. מה זה אומר? זה כנגד שישה סדרי משנה, והיה אמונת עיתך, אמונה זה זרעים, עיתך זה מועד, וככה כולם, זה ששת סדרי משנה, יראת השם היא אוצרו. אם יש לך אוצר שקוראים לו יראה להכניס את כל השישה סדרי שלמדת, אז הכל מתקיים. אבל אם לא, אין לך שום דבר, שום דבר. כל השס תלמד, תדע את הכל. אין לך יראת שמיים, אין לך אוצר. זה מה שחזרנו מספר פעמים. אז אומר כאן, אומרת הגמרא, ואפילו אחי, אי יראת השם היא אוצרו, אין. אי לאו? לא. אם יש לך אוצר שקוראים לו רד שמיים, אז יש לך תורה. כל השישה סדרי משנה. אם אין לך אוצר שקוראים לו יראת שמיים להכניס בו את כל התורה, אין לך תורה בכלל. כלום. גורנישט מתגורנישט. מה? אתה יודע כמה שעות למדתי? 18. אתה יודע כמה שנים? 70. שואלים אותו, ואיפה יראת שמיים? בודקים? אין. אין. אומרים לו, אין לך שום דבר. כל מה שלמדת, גורנישט מתגורנישט. שמעתם? משל לאדם, שאמר לשלוחו, העלה לי קור חיטים. העלה לו. העלה לו לעלייה. אמר לו, עירבת לקו חומתין? זה חומר המשמר את החיטים שלא יתליעו. אומר לו, עירבת בהם? אמר לו, לא. אמר לו, אם לא, מוטב שלא העלית. עכשיו הכל התעפש, שום דבר לא יתקיים. מה שאומר על הבשר? המלח. אם לא שמת מלח, הוא יתליע. אם לא שמת יראת שמיים, לא יתקיים התורה. כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אם לא, היא לא מתקיימת. פסוק מפורש. והיה אמונת עיתך, חוסן ישועות, חוכמה ודעת, יראת השם היא אוצרו. אם יש יראה, יש תורה. אם אין יראה, אין תורה. מוטב אם לא עלית. חבל שלמדת.
הכל גורנישט מתגורנישט. וזה מבהיל לומר על אדם שלמד כל התורה, מוטב שלא העלית. מוטב שלא העלית. שכן, הוא סוד הדבר באמת. שגם בלימוד כל התורה, אפשר ויש אופן שסוף סוף אין זה טהרה. הרי מויחזו את האלוהים, אפשר להתהוות ויוכלו וישתו. ורק בקו חומתין, שזה היראה, ללמוד מוסר. זאת אומרת, אומר לנו רבי חיים מוולוז'ין, מה זה החומתין אצל התורה? כשאתה לומד מוסר, אתה מקיים את התורה. למה? כי אתה מתקן את מידותיך. אם אין לך מוסר, אין לך דרך ארץ, אין לך מידות טובות, אתה לא הגון, התורה שלך לא מתקיימת, אין בה קיום ולא נחשבת כלום. לכן מותר ללמוד מוסר. מותר זה אצל הצדיקים הגדולים, שלא היו צריכים כל כך מוסר, אבל חייבים. אנחנו שאין לנו כלום, צריכים וחובה עלינו ללמוד כל יום, כל יום מוסר. אחרת לא נהיה בני אדם בכלל, בעלי חיים. רק בקו חומתין זוהי היראה שיסוד הטהרה, בה אי אפשר שתחול שום אבק. בטהרה זה מזוכח בתכלית הזיכוך. ועל כן, אם יראת השם היא אוצרו, מוטב. ואם לאו, חבל שעלית. כי זה הסוד שמקיים את הכל. עכשיו נבין. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא, ממקודשי תחלו, שבזמן בית המקדש נידונו החכמים הגדולים והצדיקים הגדולים שקיימו את כל התורה מאלף ועתיו, לא עברו שום עבירה וקיימו את כל התורה, הקדוש ברוך הוא אמר, ממקדשי תחלו, אל תקרא ממקדשי אלא ממקודשי. כשבאה מידת הדין וטבעה, למה הרשעים מתים והצדיקים לא? מה זה? אמר להם, אלה צדיקים ואלה רשעים. אמרו כן, מידת הדין אמרה כן, אם הם צדיקים, למה לא הוכיחו אותם? יש מצוות הוכיח, תוכיח את עמיתך. למה לא הוכיחו אותם? איפה יראת שמיים? מה הם יראים להוכיח את האנשים? שיפגעו בכבודם, שיעליבו אותם, אולי יקללו אותם, אולי יגערו בהם. מה, למה הם לא הוכיחו אותם? אומר הקדוש ברוך הוא להגנת הצדיקים, ידוע לפניי, גלוי לפניי, שאם היו מוכיחים, לא היו שומעים להם. מה אומרת מידת הדין? לפניך גלוי. מסכימה, אתה יודע הכל. אבל לפניהם מי גלוי? הם יודעים אם היו מקבלים מהם או לא? מי אמר שלא יקבלו מהם? מי אמר שלא יקבלו מהם? ולא זזה משם מידת הדין עד שיצא פסק פעם ראשונה בהיסטוריה העולמית האנושית שהקדוש ברוך הוא חזר בו מדבר טוב. הקדוש ברוך הוא אומר דבר טוב, אפילו לרשעים מקיים את הדבר הטוב, לא חוזר בו. זה פעם אחת שהשם חזר בו, הבטיח טוב, ובסוף ביטל אותו, במידת הדין לא שתקה, עד שמתו, נהרגו כל הצדיקים שקיימו את כל התורה, מאלף ועתיו, הכל שלא הוכיחו. ונתתי שלושה שיעורים בנושא התוכחת, ושם למדנו, זה לא שהם לא הוכיחו, הם הוכיחו, אבל לא הוכיחו מספיק. מה פירוש? הם הוכיחו כמה פעמים, וראו שלא עונים, לא שומעים, הפסיקו. אבל מה כתוב? הוכיח תוכיח. מה זה הוכיח תוכיח? הוכיח, לא שומע, תוכיח. כמה פעמים? אפילו 100 פעמים. עד
דקה, אם הוא בא להקות אותך, אתה פטור. גערה, כללה, תמשיך. הוכח, תוכיח. את עמיתך, מישהו בכלל עמיתך, לא חילונים חלל שבת וכו'. בכל אופן, הם לא הוכיחו מספיק, כמו שלמדנו על עלי, שעלי הכהן הוכיח את בניו, אבל הוכחה רפה, רפה. אל בני תרעו. לא טובה השמועה. שמעתי עליכם דברים לא טובים. אל בני תרעו. בקש מהם, בבקשה, אל תעשו דברים שנראים רעים בעיני הבריות, וזה, אל תרעו. אמרו חכמים, זה לא הייתה תוכחה כראוי. תוכחה, אבל לא כראוי. הוא מת, בניו מתו, משפחתו מתה, תלמידיו מתו, מישראל מתו, שלא הוכיחו אותו, שהוא לא מוכיח כמו שצריך את הבנים שלו. בלגן, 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 ומדובר במי? בנביא, במלך ובכהן גדול. אם אין יראה, יראת השם, רק את השם יראים, רק את השם, חשבון עושים רק לקדוש ברוך הוא. שום בן אדם, שום בריאה, שום הפסדים, שום לא משתלם, שום לא כדאי, אין דבר כזה. רק השם לנגד עיניך, מה הוא ציווה, זה מה צריך לעשות. בבית, בחוץ, משפחה, קרובים, יראת אלוקים, יראת אלוקים. הרי נתברר כמו חי, כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שאין יראת חטאו קודמת לחוכמתו, אין חוכמתו מתקיימת. כי לסוד הקיום שיתקיים מוכרח להיות טהרה. בטהרה אי אפשר להיות כשלומדים חוכמה על דרך חוכמה. כמו שלמדנו אתמול, אמרתי, החכמה והיא רחוקה ממני. אם רק לומדים חוכמה, אין פה כלום. היא רחוקה ממני. הפוך, זה מראה כמה אתה רחוק. המטרה זה לא ללמוד חוכמה. המטרה זה היראה. החוכמה זה מבוא ליראה. אבל היראה היא קודמת לחוכמה. כי צריך שהיראה תקדם לחוכמה. אלא דווקא ללמוד חוכמה על ידי יראת חטא. רק על ידי יראת חטא. וזה הסוד של יראת חטאו קודמת לחוכמתו. כל מהלך החוכמה שלומדים צריך להיות בדרך של יראת חטא. עכשיו מובן לנו עד כמה הקפיד הקדוש ברוך הוא שהיו ראויים למיתה. באל הצילי בני ישראל, נדב אביו וזקנים, לא שלח ידו, היו ראויים למיתה באותה שעה. כדי לא לערבב שמחתם של ישראל, דחה את זה. אבל למה? למה הם ראויים למיתה? כי ויחזו את האלוהים. ובאותה שעה, כביכול, ויוכלו וישתו. אפשר להגיע בחוכמה לשיאים כאלה של לחזות. פני אלוה, מה שנקרא, יש בזה הסברים, ועדיין שיהיה אי זיכוך במשהו, ולפי המדרגה של כל אדם, הקדוש ברוך הוא סביביו נסערה מאוד, מדקדק עם הצדיקים מאוד, ולכן הם נפגעו. גם מה שכתוב אחר כך, כשהם מתו, נדב ואביהו, בתצא אש, אז מה קרה שם? מה קרה שם? כל אחד לא התייעץ עם השני. זאת אומרת, לא היה פה מספיק יראה. אם הייתה יראה, אז כל אחד היה ירא, מתייעץ עם השני כיצד לעשות. אבל אם כל אחד דאג רק לעצמו, ולא התייעצו זה עם זה, ולכן זה אחת הסיבות שהם מתו. יש הרבה סיבות שכתובות, המחנה המשותף שם בחולן, חבל המקשר, זה שהיה בהם קצת ממידת הגאווה.
או יותר נכון, פחות בענבה. כמו שאמרו שהם, איך ניסה נשים? איפה יש נשים מתאימות, ראויות לנו? מי זה אבא שלנו, כהן גדול? מי זה דוד שלנו? זה מלך, משה רבנו? אנחנו סגני כהונה? כאילו, איזה אישה יכולה להתאים לנו? מאיזה משפחה ניקח? לא נשאו נשים. בקיצור, כל הורו הלכה בפני ריבם. גם כן, כל הנקודות שהביאו חכמים, כמדומני יש מי שמונה 13 סיבות. למה מתו? אבל המכנה המשותף חסר ביראה. כי אם יש משהו גאווה, אם יש משהו פחות ענבה, אין פה יראה. כי מי שירא לא מגיע לדברים כאלה. אז לכן, התנאי שהאדם יזכה. עכשיו לכן כתוב שרחמנה ליבה בעי. הממעית והמרבה, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אם הלב של היהודי לשמיים באמת, השם רואה. לכן יכול להיות יהודי פשוט, שעושה דברים פשוטים, אבל עם כל הלב לשם, בשמיים זה עושה רעש גדול יותר מכל אלה שמתנדנדים כל היום, באמת לומדים, באמת, על מנת לקיים, אבל חסר להם את היראה. אין להם את היראה, אין להם כלום. ידוע מעשה בזמן הארי הקדוש, שהיה יהודי פשוט, ששמע פעם דרשה שהקדוש ברוך הוא יש לו צער מאז שנחרב הבית, אין לו את שתי הלחם. אז הוא אמר, לא הבנתי, מה הבעיה? מה? כל ישראל לא יכולים לארגן לו שני לחמים, מה הבעיה? אז מה הוא עשה? היה אופה ביום חמישי שתי כיכרות, והוא הולך להיכל, פותח את ההיכל, ומכניס שתי כיכרות שיהיה לקדוש ברוך הוא. שלא יחסר לו, למה הוא מצטער מאז חורבן הבית. והגבאי ראה שכבר התחילו להגיע עכברים מתוך ההיכל, מה הוא מוצא שם? חביבי, כיכרות לחם. החליט לעקוב ותפס אותו, והעליב אותו ופגע בו וזה. בקיצור, אותו גבאי נפטר, והארי הקדוש גילה שמאז שחרב הבית לא היה לקדוש ברוך הוא נחת כמו היהודי הזה שהיה מכניס לו את שני הלחמים, שתי כיכרות הלחם לאחד. הרי אנחנו איך שופטים דבר כזה? מעשה שוטים, זה שויטה. מה אתה שויטה? תבין בכלל מה אמר הרב, מה הקדוש ברוך הוא עשה לו לחמים, אתה דוחף לו באחד. אבל הלב שלו היה כל כך נקי, הכוונה שלו הייתה כל כך טהורה. הוא אדם פשוט, עם הארץ, לא מבין כלום. אבל הוא, השם, אין לו לחם, ולא נותנים לו לחם, אני אביא לו לחם. הוא דואג. ומכין לו לחם והכל. אתה יכול להבין דבר כזה? והארי מעיד שלא היה לקדוש ברוך הוא נחת. אתם שומעים? כמה עבר מבית המקדש עד זמן הארי? יותר מ-1500 שנה. לא היה נחת לקדוש ברוך הוא מאז עד אז, כמו המעשה הזה של היהודי הזה? כי מי שעושה בלב נקי, נקי, פשי, כמה זה נחשב בשמיים. טהרה! אנחנו יכולים להבין דבר כזה? לכן יש סיפורים שאנשים עשו מעשה כזה, וקנו כך וכך. הרי רבי חנניה בן תורדיון, מה אמר? נתחלפו לי מעות של פורים, מעות של צדקה, ואני ויתרתי מהממון שלי. מה נאמר לו? נאמר לו,
מחלקך יהיה חלקי. אתה בין העולם הבא. בין העולם הבא וכך נפסק. הרמב״ם פוסק, בסוף, משניות במכות, שרצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפיכך ארבעים תורה ומצוות, שנאמר אדונו עצמו צדקו, הגדיל תורה וידיר, בשביל מה כל זה? שמכל התרי"ג מצוות, אם יעשה בן אדם פעם בחייו מצווה אחת לשמה, נשמה בטהרה, הוא בין העולם הבא. מאיפה הוא לומד? מרמי חנן תורדיון. נו, איזה מעשה זה? מה כתוב? למדתי 70 שנה, 18 שעות? לא. מה כתוב? כתוב שמה? שהוא עשה מעשה אחד בסתר, אף אחד לא ראה, לא בשביל כבוד, בינו לבין השם, והוא ויתר על מעות שלו. כמה סכום? מי יודע? גרושים אולי. ככה זה עובד. לא כמו שחושבים. אנשים מתפעלים. מי למדן? מי יודע? מי הכל? ובמעשים, אנשים חסרים. מה לכם יותר מזה שדור שלם אוכל נבלות וטרפות ומבסוטים? יש להם תירוצים. יש להם תירוצים. איי, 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 איי. הכל עקום. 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 ושמענו את הדרשן שדרש קודם. ואמר פה דברים של טעם. שהיה מעשה בזוג. שהזוג הזה היה להם עוף רקוב. והאישה אמרה לזרוק אותו. והבעל חס על הממון. ואמר, למה לזרוק אותו? ניתן אותו לשכן. איך תיתן אותו לשכן? זה רקוב כבר. הוא אומר, אבל הוא מסכן, אין לו... ונתנו לשכן. לשכן בישל אותו, אכל אותו, חלה ממנו. וכמובן שהשכן ששמע שהוא חולה, הלך לבקר אותו. ואחרי זה היה לו קלקול כזה שהוא מת. ואז הוא הלך ללוויה, ואחר כך פתחו אוהל, והוא הלך גם לנחם. וכשחזר מהניחום הזה, אישה אומרת לו, לא היה כדאי שתזרוק את העוף במקום להרוג את השכן? אלא תגידי, את נורמלית? לזרוק את העוף? תראי כמה מצוות זכינו בזכות העוף. היה חולה, ביקרנו את החולה. מת, לבינו את המת. ניחום הבנים. כל זה בעוף רקוב. את יודעת מה אפשר לעשות בעולם הזה? כמה אפשר להתפרנס? ככה נראים השסניקים. רבי חנניהו בן הגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח הרבה לעולם תורה ומצוות, שנאמר אדוני ובשלמה אנשי דגוח, דיל תורה ויאדיר.